לא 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 לא, אבא קריר! זה עטף צהוב. שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היי, נועם, משום שזה שמך. מה האישיות בית? אולי תוריד את החרה הזה מהפנים? מה, אתה סקנקן? לא רק. אה, גם את השר המטוטלת? לא רק. גם את הספמפם? תוריד הכל! טוב, אבל זה בערך ייקח לי מלא זמן. אני איך להוריד. עכשיו טוב לך? שמע, זה חל שיפור, אבל אתה חייב לעשות משהו עם החרה הזה על הראש. השיער שלי לא יפה בעיניך? לא, זה חרה. אתה בטוח? כן, תוריד את זה מיד. טוב, אם אתה אומר. עכשיו אתה מרוצה? אין יותר משימות. גרמתי לך לראות כמו כדור ביליארד. סתום, סתום, אתה חתיך, אתה חתיך.